חמאס רוצה את האוכלוסייה כמגן אנושי. חמאס רוצה נפגעים עזתים להראות לעולם שיש לו הרוגים ופצועים. ما حس وما بس تضلك ذكر لي المكان هذاك ايه دخل جوا حماس רוצה את האוכלוסייה כמגן אנושי. חמאס רוצה נפגעים עזתים להראות לעולם שיש לו הרוגים ופצועים. אנחנו ממשיכים לדרבן את תושבי העיר עזה. רדו דרומה, סעו דרומה מעבר לנחל עזה. חמאס רוצה אתכם כמגן אנושי. זה למען ביטחונכם האישי. אנחנו הולכים לתקוף רחב מאוד בעיר עזה בזמן הקרוב. The humanitarian crisis in Gaza, innocent Palestinian families and a vast majority of them have nothing to do with Hamas. They're being used as human shields.